Bori. Yo. Bon. Yo, c'est Khazak, c'est Bori. Yo! הוא בא אליי! לא, השתחרר! לא! השתחרר! לא! יופי, אבא, ליופי. יש? יופי. חתיכה יפה, תבוא. תתקדם טיפה. כל הכבוד. כל הכבוד לירון. לוקח שמאלה, אני רואה. זה עמוק. אני, אם, לא, אם אני עכשיו יורד לפה, אני טובע, אחי. איזה ערב טוב, איזה ערב טוב. הביא אותו. בסדר, מתחיל ללחם, זה טוב. הנה, ממש אצלי. תלך אחורה, תלך מאחוריי, שלא ילך לחוט. רגע. ביני, לא, קפיון. ערב טוב. ערב טוב לי וללירון. נעדכן בהמשך. שהיה עכשיו, חברים, תוך כדי המנגל, רגיד את המנגל. יו, יו, יו. אושר, תפיל את הפנס. איזה ריצה של רולר. וואי, וואי. כן, אני רואה. לירון נותן פה עבודה. השעה 6. איזה חושך, תפיל את הפנס, צריך לראות. כל הכבוד, כל הכבוד, לראות. חברים, המצלמה לא עבדה לי, אם אתם שומעים את הרולר, צורח, צורח. אבל גם זה טעמי, הנה, אנחנו מביאים אותו אלינו. נתקדם לפה. אני אביא אותו. איזה פייטר נותן עד גדול. אם לא מור, אם לירון אומר חתיכה יפה, אני מאמין. הנה האדווה במים. הוא פה. וואו, וואו. אביא אותו. לך אחורה, לך אחורה. ברח. ברח? לא מאמין לך. לא, הוא פה. יואו, איזה פייט. אוקיי? הנה, מה זה? יאללה. משהו? יאללה.
סמנון או שלא נדע מה. איזה כיף. תאר על המים, בוא נראה מה זה. איזה כיפוף יש, לא זרקתי לחוק. תהיה קצת על המים, נראה. הופה. מה זה? איפה הוא משתולל? מה זה זה? קרפיון! חברים, קרפיון ללילה שלנו, איזה כיף. אני מעריך.